תרופה. מה מעלו פה? תרופה? אפל. סימסים תאוויל נם? תאוויל נם? סימסים קונה, אז התרופה סימסים. נם? היי אפל. תעני, תעני לאמונה. תעני לאמונה. אם אתה גשר כידה, גשר כידה אפל. תרופה. איי, כידה. אין אסור אפל. כידה ואתה נעקל, אה? מוז, מוז. סימסים קונה. נקה, אז הבסקוט סורי הכזה. אז הביסקוט שיל מנתני, אה? סימסים הוא, סור אבי. סור אבי מלום. אז תני ביסקוט, אה? סימסים הוא. היו, תני, תני. אז מה בי תני, תה? היו, אז מוס. פורטוקל בי סורה. היו. לבון סורה. אז לגין קולה סורה. קולה אז סימסים הוא. אז הילה סורה, כולו סורה. אתה ביסקוט, אה? אתה ביסקוט שירה? סימסים, אלכו הסורפי. זה פולוס, על יום מה? אז ארת את דינה של הריאל. אוי, שוט. אתה מטוב, יש מה משאים איתך. בעדות... אם אתה קלם, בעדן אנשים. אם אתה מביא קלם, יהיה כיף שיל, אני עלי בבא. אם אתה חבוב בבא. אני קלם, גיב לבן. אתה גיב לבן, חגיתה. לא, לא.